היי לכולם, אני רוצה להסביר שבווידאו שתראו עוד מעט אני מסביר כמה טכניקות, אבל הן לא מיושמות במלואן. רק תקשיבו להסבר ותיישמו את הדברים האלה בחיים שלכם, כי זה יסייע לכם ותרגישו יותר טוב. אהלן לכולם, אני אנסה לצלם עכשיו כמה דברים כדי שתוכלו להתאזר בזמנים של קצת לחץ, או גם אחרי הזמנים של הלחץ, לתרגל קצת תרגילי צ'יקו משולבי נשימה, ואחר כך אני אלמד איזושהי תרגולת נשימה להפחתת חרדות וסטרס, למרכז את עצמנו בחזרה, למצב ולחוץ, ונראה מה עוד. אז ראשית כל, אנחנו נעמוד בפסוק קל ברוחב כתפיים, ונשים את שתי כפות הידיים מתחת לפופיק, שזו הצ'קרה המרכזית שלנו, צ'קרת הבסיס. וראשית כל, אפשר לסגור עיניים, אפשר עם עיניים פתוחות, וכך 3 נשימות עמוקות ואיטיות דרך האף, כאשר הפה סגור, הלשון נדבק לתחילת החך, בין השיניים לחך, בעדינות, לא חייב לחץ, ממש בעדינות, ונושמים רק דרך האף. והסיבה היא שזו נשימה יותר טובה, כניסת האוויר היא יותר איטית, מבוקרת וחמימה בכניסה לגוף, וזה מיטיב עם הגוף. זהו, אז אנחנו נתחיל. 3 נשימות עמוקות, איטיות. תוך כדי הנשימה אפשר להרפות כתפיים, להרפות את הראש, להרגיש שכל הגוף שלנו קצת רפוי, נח. הברכיים טיפה מכופפות, ממש בקלילות, לא נעולות. אוקיי. עכשיו תרגיל ראשון. ואני מסביר, כשמתחילה התנועה, האוויר נכנס לריאות. קודם אני מסביר. מתחילה תנועה, האוויר נכנס. נגמרת תנועה, בכיוון המרכז, האוויר יוצא. כשמגיעים למטה, אין אוויר כבר. בפנים. חוזר חלילה. אוספים אנרגיה, ממלאים את השאיפה, מתחילים את הנשיפה לאט, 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 האוויר יצא. עוד נושמים. נחזור על התרגיל, על התנועה, 10 פעמים. תנועה שנייה, ידיים בפנים, אוספים אנרגיה,
ומזרימים אנרגיה סביב לגוף, כל הצ'קרות, עד הבסיס. נופים. מאחורי הראש, אפשר גם לא, אבל מאחורי הראש אנחנו מותחים את הצ'קרות, מזרימים את האנרגיה מסביב. שתי תרגילים זה מספיק כרגע, אפשר לעשות את שתי התרגילים האלה המון זמן, רק צריך לדייק שלוקחים אוויר תוך כדי התחלת התנועה ובחזרה מוציאים את האוויר לאט עד הסוף. עכשיו אני רוצה ללמד אתכם, אולי חלק מכם כבר יודעים, זה תרגיל נשימה להסדיר את הגוף אם אנחנו נמצאים בסטרס, באיזשהו מתח, עם הזקות או מה שלא יהיה, רוצים להירגע, אז אנחנו יכולים לשבת במקום נוח ולנשום בקצב של 4-8. מה זה 4-8? לוקחים אוויר, סופרים עד 4, מוציאים אוויר עד 8. לוקחים אוויר עד 4, מוציאים עד 8. ואני אתן לכם עוד משהו שהוא מאוד מועיל. הוא יכול להיות גם כדי יותר עמוק, כדי להרפות את עצמכם ממש באופן עמוק יותר, איזשהו תרגיל דמיון מודרך, שהוא מאוד מאוד עוזר, הוא מאוד יעיל, ממש מרפא את הגוף, מחזיר אותם באיזשהו מצב מאוד רגוע ויציב. אז אתם יכולים או לשבת במקום נוח, או לשכב על איזשהו מקום נוח, מה שנוח לכם. ועם העיניים סגורות, אז אנחנו נדמיין, כל אחד ידמיין לעצמו מקום שהוא הכי אוהב, יכול להיות ים, יכול להיות יער, יכול להיות צד של פרחים, זה מקום שאתם הכי אוהבים, ואתם תדמיינו את עצמכם מגיעים למקום הזה. תדמיינו בעיני מוכיחם את המקום הזה, ממש. מי שיש לו קצת קושי לא נורא, אבל תחשבו על המקום הזה. ואם אתם רואים אותו בעיני מוכיחם זה הכי טוב. תגיעו למקום הזה. אתם יכולים לשבת במקום הזה, לשכב במקום הזה, מה שנוח לכם. ותנשמו. תחושו את המקום הזה. תראו את הפרטים במקום הזה. אם זה ים, אתם יכולים לשמוע את גלי הים, לראות אותם. אם זה שדה של פרחים, אתם יכולים לדמיין לעצמכם איזה פרחים יש שם. אם יש ציפורים, אולי צמוצי ציפורים, אולי משהו אחר, אולי איזשהו חרק שהולך, אולי איזשהו פרפר שעף.
מה שאתם רוצים לדמיין לעצמכם, ותשאו שמה, כן, המקום הזה הוא המקום שלכם, אתם דמיין שמה, אתם מרגישים בנוח, אתם יכולים לנשום ברווחה, אתם גם יכולים לדמיין שיש מישהו שמלווה אתכם, מישהו יקר לכם שמלווה אתכם. וגם טוב, אתם יכולים אפילו לאחוז ידיים, ולהיות ביחד במקום הזה. פשוט תנו לעצמכם לשהות שם ולהרגיש את מה שאתם רוצים להרגיש, אם זה הים, אם זה ציפורים, אם זה רוח נושבת, אם זה גשם מתקתק, כל דבר שאתם רוצים לדמיין לעצמכם בסצנריו שלכם. תנו לעצמכם להיות שם, ואתם ממש נמצאים במקום נעים, וטוב, ובטוח. תנשמו במקום הזה, תנשמו במקום הזה. אתם יכולים להיות במצב הזה כמה שאתם רוצים, 5 דקות, 10 דקות, יותר. כשאתם מרגישים שאתם רגועים ואתם נוחים והכל בסדר, אפשר לחזור בחזרה למציאות, בספירה 5, 1, 2, 3, 4, 5. אפשר לפתוח את העיניים לאט ולחזור למציאות, לנשום, לשתות מים, לשתות קצת מים ולחזור. וזהו. אני מקווה שעזרתי לכם במשהו, ותרגישו בטוחים ושהכל יהיה בסדר.